הסיפור של רבי נחמן, זה עולה ככה, הלבנה באה בקובלנה לפני החמה. הירח בא והתלונן לפני השמש, באשר שהחמה משמשת עיקרה ביום. החמה משמשת ביום, ובמות החמה, והיא צריכה לשמש בחורף, ובלילות ארוכים ובקור. אני תראה, את בקיץ, ובמשך היום, ואני רק בלילה ובחורף, כאילו בלילה, שקר. והייתה החמה מפייסתה, והשמש כאילו אמרה לה, בואי נפייס אותך, שתעשה למלבוש. אמרה, אין בעיה, אני בתמורה אתן לך, שאם קר לך בלילה, נעשה לך בגד. בגד שתלבשי בלילה בחורף, שיהיה לך בגד. וקראו לכל החייטים, קראו לכל החייטים, רצונו, חייטים גדולים וחשובים, לעשות לה מלבוש. רצו, בקיצור, אמרו, בוא נקרא לכל החייטים שנעשה מלבוש לחמה, ללבנה. ורצו גם החייטים הקטנים ללך. אז גם החייטים הקטנים, אמרו, לא, גם אנחנו רוצים ללכת, לא רק החייטים הגדולים, גם הקטנים. ואמרו, מאחר שהם קוראים אותנו, אין לנו ללך. ואז החייטים הקטנים, רגע, אבל אף אחד לא קרא לנו, אז למה שנלך? ובאו החייטים הנ"ל וישיבו, שאי אפשר ללקח מלבוש, כי היא לפעמים קטנה, ולפעמים גדולה, על כן אי אפשר לכוון מידתה. מה זה אומר? הם אמרו, תראה, אנחנו אבל לא יכולים לעשות בגד ללבנה, כי הלבנה כל הזמן משנה את הגודל שלה, אז איך אפשר לעשות לה בגד? ובאו החייטים הקטנים ואמרו, אנחנו, הם יכוונו מידתה ועשו המלבוש. אנחנו, החייטים הקטנים, אנחנו דווקא נעשה את המלבוש. השיבו להם, אם החייטים הגדולים הם יכולים, איך תוכלו אתם? אם החייטים הגדולים לא יכולים לעשות למלבוש, איך אתם תוכלו לעשות למלבוש? זה הסיפור. זה הסיפור. עכשיו השאלה היא, מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? יש לנו את הלבנה והחמה. קודם כל, אז מה הפתרון בסוף? מה הפתרון? יש פה כמה פתרונות אפשריים. אז תקלו עוד פעם. הלבנה באה בכוונה לפני החמה. זאת אומרת, הנפרדות באה בתלונה לאחדות. מה בתלונה לאחדות? באשר שהחמה משמשת יקרה במורות החמה. כאילו, כל פעם שיש אחדות, מה זה אחדות? אחדות זה או שאין הבדל ואז לא מזיק לך, או שזה מה שאתה רוצה ואז טוב לך. אם זה, אם יש לך את מה שאתה רוצה, זה אחדות. אם לא אכפת לך, זה גם אחדות. אז אתה תמיד בסדר, או שלא אכפת לך או שטוב לך. אבל החמה, הלבנה לעומת זאת, זה תמיד שרע לך. זה גם כשאתה רוצה, אז כבר יש חיסרון, ובפרט כשאתה רוצה, וזה לא מה שאתה רואה לך, אז בכלל אתה חיסרון. אבל אני מקנה בך. אבל מה לעשות שצריך את שניהם? כאילו אי אפשר להגיד טוב, בלי לבנה, בלי חמה, צריך את שניהם. והייתה החמה מפייסתה, שתעשה לה מלבוש, אמרה לה, אין בעיה, נעשה לך בגד. מה כמה נעשה לך בגד? אין בעיה, למרות שאת בנפרדות, נעטוף אותך בלבוש של אחדות. ניתן לך לבוש, כאילו ניתן לך איזה מקיף, שיקיף את הצמצומים, שגם יהיה לך, שלמרות שאת בלילה, יהיה לך חם. זאת אומרת, כאילו למרות שאתה בנפרדות, יהיה לך אחדות. ואז קראו לכל החייטים. אז החייטים הגדולים אמרו, אנחנו לא יכולים לעשות בגד. למה לא יכולים לעשות בגד? כי הלבנה כל הזמן מחליפה את הבגדים שלה, מה זאת אומרת? זה כאילו אמרו, מה זאת אומרת? הבן אדם כל הזמן משנה את הרצון שלו. משנה את הרצון, לא יכול. איך אפשר למצוא לבוש? איך אפשר למצוא משהו שלא משנה מה יקרה לך, יהיה לך טוב? איך אפשר? כל הזמן הרצון שלך משתנה. איך אתה יכול למצוא לבוש? אבל החייטים הקטנים, אבל החייטים הפשוטים אמרו, אנחנו דווקא נעשה את הלבוש. למה? עכשיו, פה לא כתוב מה קרה בסוף הסיפור, אבל מה אפשר לפרש? שהחייטים הגדולים, הם באו, אנחנו חייטים גדולים, אנחנו חכמים, וזה וזה, אנחנו נפתור את הבעיה. אבל איך אתם יכולים לפתור את הבעיה? הלבנה כל הזמן מחליפה את הגודל, כל תקופה יש לה גודל אחר. מה נמשל? הרצון שלך כל הזמן משתנה, אז איך אתה יכול לפתור את הבעיה? אז מה החייטים הקטנים? הוא אמרו לו, אנחנו נמצא את הפתרון. למה? הכוונה היא, אם נחשוב בצורה לא הגיונית, אם נעשה פה איזה קומבינה, איזה משהו, וואלה, אפשר גם לזה למצוא פתרון. זה השכל שבדבר. זה, הבנו את זה? לא, הכל השכל. לא, סיימת. לא, זה סוף הסיפור. סוף הסיפור הוא שהחייטים הגדולים, למרות שזה לא כתוב בדיוק סוף הסיפור. אבל יש פה משהו שלא נאמר, כאילו, מה הם עשו החייטים הקטנים, כאילו? אז הנה, אני מגלה לך. לא, רגע, שנייה. אז יש כמה דרכים להמשיך את הסיפור. דרך אחת להמשיך את הסיפור, ושבסוף לא רצו פתרון. אז אולי הפתרון היה משהו חיצוני בכלל.
ודרך נוספת להגיד, לא, דווקא הקטנים יכולים לעשות את הלבוש. מה זאת אומרת? השכל הקטן, הטמטום, הוא יכול לפתוח את הבא לכל השאלות בחיים. הטמטום הוא הפתרון. אני אתם תצליח להיות מטומטם, לחשוב ששני דברים הפוכים זה אותו דבר, זה יפתוח את כל הבעיות. איך הם הצליחו להבין אותו אז? הם לא הבינים, רק סיפרו סיפור. מה הבינו? סיפרו סיפור.